שלום לכולם, איזה כיף לראות את כל התוצרים שלכם בתוך הקבוצה. הרבה מכם שאלתם ופניתם אלינו איך בעצם עורכים את האינפוגרפיקה שיצא לנו בתוך הנוטבוק LM. יש לנו הרבה פעמים אי דיוקים קטנים, אבל בסך הכל אנחנו מרוצים מהתוצאה, אז איך אנחנו משנים את זה? וגם איך אנחנו שמים את המותג של המקום בו אנחנו עובדים, אם אנחנו רוצים שזה יתאים לאותו מקום עבודה. ובאמת היה תשובות מאוד יפות בקבוצה, וזה כיף לראות את העזרה ההדדית שלכם אחד לשני. תמשיכו עם זה. אז אני רק אראה באופן מעשי שתי אפשרויות איך אנחנו יכולים לערוך את האינפוגרפיקה. אז פעם קודמת הסברנו שאנחנו מעלים חומר, יש פה את ההוספת מקורות, אחר כך לוחצים על העיפרון בשביל לכתוב את הפרומפט המדויק לאינפוגרפיקה, ואחרי שיצרנו אינפוגרפיקה שאנחנו פחות או יותר מרוצים ממנה, ואנחנו אומרים וואו איזה יופי הוא עשה לנו, ואז אנחנו עוברים כדי לראות האם זה מדויק בכל הפרטים שהוא הכניס לתוך האינפוגרפיקה, ואז פתאום אני מגלה כאן כמה אי דיוקים. אני רואה שפה בחר אחת מהאפשרויות, מה זה הפה הזאת? זה בכלל לא ברור, וכאן אוי ואבוי, היא מזריקה לו גלוקגון לתוך הטבור, זה משהו שממש אנחנו לא מלמדים לעשות, זה לא נכון וגם איזה מלחיץ זה. אז ברור שאני לא יכולה להפיץ כזאת אינפוגרפיקה הלאה. אז איך אנחנו עורכים את זה? איך אנחנו מדייקים את מה שיצא לנו, ככה שזה יתאים באמת למה שאנחנו רוצים. אז עושים הורדה כאן, בחץ הקטן פה למעלה, אנחנו נעשה הורדה לתוך המחשב, ואז יש לנו שני אפשרויות. אפשרות ראשונה זה ללכת לג'ימיני ולהגיד לו, תן לי את קוד הג'ייסון המדויק והמפורט לפרטי הפרטים של התמונה הזאת. ואז הוא נותן לכם את קוד הג'ייסון כמו שהוא נתן לי כאן. את הקוד הזה כאן למעלה, רשום פה העתקת קוד. את הקוד הזה אני יכולה להעתיק לשיחה חדשה, ובעצם אמרתי לו ליצור בננו בננה. ננו בננה זה, בוחרים את זה כאן, בכלים יש לנו את היצירת תמונות, בוחרים בפונקציה הזאת ומריצים את הקוד, ואז הוא נתן לי בעצם אינפוגרפיקה חדשה לפי הקוד ג'ייסון הזה. אז זה לא אותו דבר בדיוק, כמו שהיה לי בנוטבוק LM, אבל הוא עשה את זה מאוד יפה, וכאן אתם יכולים לראות שזה פתר לי את הבעיה, גם של המילה שהייתה רשומה בצורה לא מדויקת, וגם הוא הוריד את התמונה שהייתה לא טובה בתוך האינפוגרפיקה שהייתה לי בעייתית. אז זה באמת דרך אחת לשנות את האינפוגרפיקה ולדייק אותה, ואפשר גם לערוך את הקוד ג'ייסון. אם יש פה איזו מילה שהיא לא נכונה, אנחנו רוצים לדייק את המילה בתוך הקוד, אז אפשר כאן ממש להשפיע על איזה מילה תהיה כתובה, שזה מצוין. והאפשרות השנייה זה ללכת לקנווה, לפתוח קנווה, לפתוח עיצוב חדש, ואז אנחנו, אם זה אינפוגרפיקה לרוחב, אז אני אבחר במצגת. ואז הוא יפתח לי בעצם את העיצוב, ובעלאות אני מעלה את האינפוגרפיקה מתוך המחשב באפלוד פייל. אני העליתי את זה מקודם, ואני לוחצת עליה, ומה שאני אעשה פה זה אני אעביר אותה לרקע, כדי שהיא תהיה על כל המסך, ועכשיו אני רוצה לערוך את התמונה. אז אני לוחצת על זה ואני עושה edit. כאן למעלה יש לנו edit, אני לוחצת על ה-edit, ואז אני בוחרת באפשרות הזאת, שהיא אומנם היא בכתר, זה רק למי שיש קנווה בתשלום. קנווה לא בתשלום, יש דרכים עקיפות לעשות את זה, אבל בקנווה בתשלום הצורה היא מאוד פשוטה, בוחרים את הפונקציה הזאת. ואז בעצם מה שזה עושה, זה מוחק לנו. אני מסמנת כאן את המשפט שאני רוצה לרשום משהו אחר במקומו, ותכף אתם תראו שהוא פשוט מוחק, אבל הוא משאיר את הרקע שמתחת בצורה מאוד יפה. אז מחקנו את זה, ועכשיו אני רוצה למחוק עוד משהו. אני רוצה למחוק, פה אני יכולה לשחק עם הגודל של המחק, אז עכשיו יש לי פה מחק יותר קטן, ואני רוצה בעצם למחוק את המזרק הזה. כאילו אני לא רוצה שיראו שהיא מזריקה לו בטבור,
ואני רק מוחקת את המזרק. טוב, אז פה נעשה רגע חזור, כי אני לא רוצה שימחק את היד, אני צריכה להקטין עוד קצת את המרחק. צריך לשחק עם זה קצת איך שאנחנו רוצים. אז בצורה כזאת אני אמחק את המזרק. אז אפשר לדייק את זה עוד קצת ולהמשיך למחוק בצורה מאוד מדויקת, אבל בסופו של דבר אפשר למחוק את כל המזרק, אפשר גם למחוק את כל התמונה, ולהחליט שאנחנו שמים תמונה חדשה במקום. עכשיו פה הורדנו עשיתי פה חזור, וזה עשה גם וזה מחק לי גם את העבודה שעשיתי על המשפט, אז רגע אני מחק את המשפט שוב. אז הנה, אז עכשיו המשפט שלי הוא כבר לא פה, ועכשיו אני צריכה לשים משפט חדש, אז אני לוחצת על האות T במקלדת, וזה פותח לי תיבת טקסט, ואז אני יכולה לרשום, בחר אחת מהאפשרויות, אני לא זוכרת בדיוק מה היה רשום, אבל נניח ורשמתי את כל הטקסט, ואז אני מקטינה אותו לגודל שאני רוצה, אני יכולה לשים אותו באותו צבע של כתב. אני הולכת פה ואני בוחרת את הצבע של הגופן, ואני אבחר אותו מתוך צבע שהוא דומה לגופן של שאר האינפוגרפיקה. אני יכולה לדייק פה את הכתב שיראה כמה שיותר דומה וכולי. ועכשיו אני גם רוצה שיהיה לזה מיתוג כמו המקום העבודה שלי, אז אני יכולה להוסיף לקחת את הלוגו, לדוגמה, ולשים אותו באיפה שאני רוצה, בתוך האינפוגרפיקה. זה יכול להיות של המוסד שבו אתם עובדים, של הארגון, של הלוגו של העסק שלכם וכדומה. ואז אפשר לעשות פשוט בשאר הורדה, ויש לכם אינפוגרפיקה שהיא בעצם ערוכה כמו שאתם רוצים, והרבה יותר מדויקת ונכונה. אז שיהיה בהצלחה, תשתפו אותנו אם הצלחתם לעשות עריכה, איפה נתקעתם, אם נתקעתם, ונשמח תמיד לשמוע ולקבל מכם גם טיפים וגם שאלות, איפה צריך יותר חיזוקים. בהצלחה רבה.